לכולם, כאן זימרות זיו גיימינג צ'אנל. היום אני אראה לכם, היום אני אסביר לכם איך להימנע מהרעלת מים. ונכון, יש כזה דבר. אם למשל שאני כותב 4 זה שאני שותה, שאני כותב 1 זה שאני לא שותה. אז הנה, למשל עכשיו אני שותה גלוג. אם אתה תשתה ככה בלי הפסקה הרבה זמן, איזה דקה, אז רוב הסיכויים שיהיה לך הרעלת מים. ואם אתה תשתה ככה ואז הפסקה ואז עוד פעם, כאילו ככה, כאילו גלג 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 גלג, ככה זה טוב. טוב, ביי יוטיוב.